היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם מיכל. אז היום הפרק שלי הוא בעצם מתקשר לפרק הקודם, שהפרק הקודם היה להיות בטוח בעצמך. והפרק של היום קוראים לו להיות מודע. עכשיו, מה זאת אומרת להיות מודע? יש כמה שאלות בפרק הקודם שאני אמרתי לכם לשאול את עצמכם, והשאלות האלה היו: האם אני מוכן להשקיע מאמץ ולהגיע ליעד? האם אני מודע לקשיים שבאים עם זה? האם המניעים שלי להגיע ליעד שלי הם חיוניים או אינטרסנטיים? והשאלה שאני חושבת שהכי מתקשרת לפרק הזה בעצם, זה האם יש לי את כל מה שנדרש, או את כל מה שדרוש. אז בעצם הפרק הזה מדבר על עד כמה שאתה צריך להיות מודע לכל הקריירה של המשחק. והמפתח לזה זה בעצם לשאול, לשאול, לשאול. כל הזמן יש לכם שאלה, תשאלו. אל תתביישו לשאול, כי אם אתם לא תשאלו, אז איך אתם תדעו? חבל שאתם סתם תיכנסו לזה. ואתם גם צריכים לדעת שכשאתה נכנס לכל העולם של המשחק, אתה צריך ללמוד טקסטים בעל פה, שזאת עבודה קשה, ויש כאלה שזה בא להם בקלות, יש כאלה שצריכים ללמוד, זה ממש כמו ללמוד למבחן, לפחות מהצד שלי. וכדי לקבל עוד ידע וניסיון מקצועי יותר, על מנת שתוכלו להיות שחקנים, אז אתם רצוי מאוד שתלכו ללמוד בחוג או בבית ספר או בקורס של משחק, שהם יכוונו אתכם ושאתם בעצם תדעו איך לעמוד מול קהל, איך לדבר, דברים כאלה. חוץ מזה, אני חושבת שיש אנשים שלא כל כך מבינים שלפני שאתה אומר, טוב, אני אהיה שחקן no matter what. אז אתם צריכים גם לדעת שיש את ההשלכות. עכשיו, מה ההשלכות? אם אתם רוצים להיות שחקנים מפורסמים, שמה זאת אומרת שחקנים מפורסמים? שחקנים שהם מופיעים בטלוויזיה, שחקנים שכולם מכירים. אז אתם צריכים לדעת שבהתחלה אתם לא כל כך תרוויחו. זאת אומרת, קשה מאוד להתפרנס בתור שחקן, אפילו שחקנים מאוד גדולים קשה להם להתפרנס בתור שחקנים. אני מאמינה שרק השחקנים שהם באמת כאילו מפורסמים וגדולים ממש, אז הם ביססו את עצמם, אז הם כן מרוויחים מספיק בתור שחקנים, אבל עדיין אם אתה שחקן בינוני או התחלתי, אז יהיה לך מאוד קשה בעצם לפרנס את עצמך ואפילו את המשפחה שלך, אם הקמת משפחה או משהו כזה. והייתי מציעה אפילו, לפחות מה שאבא שלי מציע לי, זה אם אני רוצה להיות שחקנית, אז שיהיה לי עוד משהו. זאת אומרת, שיהיה לי תמיד את הפלן בי. זאת אומרת, שאני אהיה שחקנית, ובין לבין אני אלמד באוניברסיטה עוד משהו, או שאני אעבוד בעוד עבודה שאני אוכל להרוויח ממנה. בעצם שאני אעשה את מה שאני אוהבת, ואת מה שאני פחות אוהבת, זאת אומרת, זה יכול להיות שאני אוהבת שתיהם, אבל שלפחות אני אעשה את מה שאני אוהבת, ובצד השני אני ארוויח מזה גם כסף, כי זה חשוב. בין לבין, אני חושבת גם שאתם צריכים לדעת, שאם אתם רוצים להיות שחקנים שהם מפורסמים, ולא שחקני תיאטרון, למרות שיש גם שחקני תיאטרון שהם מאוד מפורסמים, אז אם אתם רוצים להיות שחקנים מפורסמים, יש את כל הקטע של הפרסום. עכשיו, פרסום יכול להיות חיובי, אבל הוא גם יכול להיות שלילי. זאת אומרת שאתם יכולים פתאום, אתם יכולים להסתכל על דוגמאות של מפורסמים אחרים, שכל הזמן הם ברכילות, והם בחדשות הבידור, ובגיא פינס, ובפנאי פלוס, בכל מיני עיתונים, ובטלוויזיה, ואפילו ברדיו. ולפעמים יש פרסום שלילי, מפרסמים עליהם דברים צהובים וכל הרכילויות האלה, אז תחשבו על זה אם אתם באמת רוצים להיכנס לעולם הזה, לעולם שיש בו המון
המון כאילו חטטנות, אם אתם רוצים שאנשים ידעו עליכם הרבה דברים. יש כאלה שחקנים שמעדיפים לשמור את זה בפנים, לא להתראיין, לא לעשות כל מיני דברים כאלה, אבל יש שחקנים שכן אוהבים את כל הקטע הזה. אז בין לבין אתם צריכים לדעת גם שיש פרסום חיובי, נגיד אני עכשיו מופיע בסדרה חדשה, אבל גם יש פרסום שלילי, שנגיד האם הוא יצא עם הבן של בלה בלה בלה. אז וזה דברים כאלה שלא נעים כזה שנכנסים לתוך החיים שלכם. תלוי איך אתם מציגים את זה, תלוי איך אתם מדברים, כי זה מאוד קריטי. כל מילה שאתם אומרים יכולה להפך למשהו אחר, הם בעצם מבלפים את מה שאתם אומרים. הדבר האחרון שאני בעצם אומר לכם זה שאתם צריכים להיות שלמים בכל הצעדים ובהחלטות שלכם. אל תעססו. ברגע שאתם מעססים זה חבל. אם אתם רוצים להיות שחקני ב-100%, תלכו על זה, כי אם אתם לא כל כך בטוחים בעצמכם ואתם לא כל כך שלמים עם עצמכם, אז אתם סתם מבזבזים לעצמכם את הזמן ואתם סתם תיפגעו. חוץ מזה שאתם גם צריכים לדעת לקבל לא, כי בטח אתם גם תקבלו הרבה לאים בחיים שלכם, וגם אם לא תקבלו הרבה לאים, אם אתם מקבלים לא, אל תוותרו, אל תיכנעו לזה. תמשיכו הלאה, טוב קיבלתי לא, פעם הבאה אני אקבל כן, טוב שוב פעם קיבלתי לא, פעם הבאה אני אקבל כן. אני מקווה שעזרתי לכם, אם נהניתם מהסרטון אתם כמובן יכולים להירשם לערוץ, אם יש לכם שאלות אתם יכולים לכתוב לי בתגובות למטה ואני אשמח לענות לכם, אז אני מקווה שיהיה לכם יום טוב, ביי!